שלום לכולם, אנחנו כעת נעשה שיעור קצת ארוך, שיעור של 4-5 דקות, שיעור העמקה בנושא ספירת העומר. אני רוצה בשיעור הזה להתמקד בשתי נקודות, היחס של ספירת העומר על פי הקבלה ועל פי הפשט, וכן איך יש קשר בין ספירת העומר לתיקון תלמידי רבי עקיבא שמתו בתקופת ספירת העומר. אז אני אתחיל קודם כל בשאלה הראשונה. אנחנו השבוע דיברנו, בעצם שבועיים האחרונים דיברנו על ספירת העומר על פי הסידורים של הפשט. דוגמה, כל השבוע האחרון היה ספירות בתוך הגבורה. חסד שבגבורה, גבורה שבגבורה, תפארת שבגבורה. בשבוע שעבר זה היה אותו דבר בספירת החסד. בעולם הקבלה הדבר הוא בדיוק הפוך. זאת אומרת, דוגמה בשבוע שלנו, במקום שכל הספירות משרתות את הגבורה, בעולם הקבלה מכוונים, מקובלים שמכוונים, אצלם בדיוק הפוך. זה לא החסד, זה לא הספירות שמשרתות את הגבורה, אלא הגבורה שמשרדת ספירות אהור. לדוגמה, היום יום שישי, אז בערב אנחנו כאשר נברך על ספירת העומר, וזה יהיה נצח שבגבורה על פי סידורי הפשט, וסידורי הקבלה זה יהיה גבורה שבנצח. מה בעצם ההבדל בין סידורי הפשט לבין סידורי הקבלה? אחרי שימו לב, יש מושג בחסידות ובקבלה שנקרא התקללות והתקשרות. שהספירות נותנות אחת לשנייה. אני אתן משל. למה הדבר דומה? זה כמו לדוגמה שיש בצהל המון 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 חילות. יש דוגמה, חיל הים, ויש חיל חיר, ויש בצהל גם בסיס שמאמן בני אדם להיות טבחים וכו' וכו'. לכל בסיס יש את המרכז שלו, את הייעוד שלו, וכל בסיס אחרי הייעוד שהוא מכשיר את החיילים שלו לאותו תפקיד שהוא רצה, שולח חיילים למקומות אחרים, לבסיסים אחרים, כדי בעצם לעזור להם באותו נושא שהוא מומחה. לדוגמה, בסיס הטבחים, שהוא מכין טבחים לצהל, בסופו של דבר הוא ישלח טבחים להמון המון בסיסים. אבל כשם שעכשיו הטבחים ילכו מהבסיס הזה לכל הבסיסים בארץ, אז במקביל גם בסיס הטבחים יקבל במקומות שונים חיילים שונים. לדוגמה, באותו בסיס שמכשירים טבחים יהיה גם כן חדר או יהיה מדור של הצנאות, יהיה מדור של תש, יהיה מדור של נגיד חבר'ה ששומרים על הבסיס. ויוצא בעצם שכל בסיס הוא גם משרת את כל הבסיסים, וגם כולם, וגם כולם בעצם משרתים אותו. זה בעצם המושג שנקרא התקללות והתקשרות. השבוע שדיברנו על ביאור הספירות, ביארנו על ביאור הספירות על פי סדורי הפשט, שהשבוע כל הספירות שרתו את ספירת הגבורה. הגבורה היא מרכז השבוע, לפי סידורי הפשט, וכל השבוע בארנו איך הספירות, חסד ותפארת ונצח, איך הכוחות הללו בעצם משרתים ומשכללים את מידת הגבורה. אבל בעצם, למה שהספירות הללו יבואו וישרתו את ספירת הגבורה? אז התשובה היא בעצם הספירות על פי הקבלה, כי ספירת הגבורה גם היא עצמה משרתת ספירות אחרות. כי אותו בסיס ששולח חיילים לחילות אחרים, גם הוא בעצם מקבל חיילים מחילות אחרים שיעזרו לו. לכן, על פי הפשט, השבוע זה בעצם ספירת הגבורה שכולם משרתים אותה, אבל כולם משרתים אותה בגלל שהיא משרתת ספירות אחרות. ולכן הדוגמה, היום, דוגמה, על פי הפשט, היא הספירה נצח שבגבורה, אבל המכוונים דווקא יכוונו את הגבורה שבנצח. כי הסיבה שספירת הנצח משרתת את הגבורה היא בגלל שהגבורה שירתה את הנצח. ובעצם נוצרת כאן התקללות והתקשרות, כולם עוזרים לכולם וכולם מקבלים לכולם. למה זה מאוד חשוב? אנחנו נמצאים בספירת העומר שבה מתו תלמידי רבי עקיבא. תלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד בזה בזה. אין הכוונה שהם ביזו אחד את השני או נהגו בצורה של חוסר דרך ארץ. אלא הכוונה שהם לא הבינו שלכל אדם יש את הגוון שלו. הם חשבו שאם הגוון שלי הוא שונה מהגוון שלך, אז אני ואתה בעצם חולקים. הם לא הבינו שגוונים של רבנים שונים, גוונים של דעות שונות באבות השם, לא רק שהם אינם סותרות, אלא הם בעצם מפרות. הם לא נהגו שלום, הם לא למדו אחד מהשני. כמובן שהם לא זלזלו אחד בשני, אבל זה שהם לא רצו לקבל אחד מהשני, ובעצם הם מדרו אחד את השני,
אז הם בעצם לא עבדו בצורה של שלמות, בצורה של השראת שכינה. דווקא ספירת העומר, שכל ספירה מקבלת מחברתה, כי כל ספירה גם נתנה לחברתה, כמו שראינו בספירות על פי הפשט, ובספירות על פי הקבלה, דווקא זה תיקון לחטא תלמידי רבי עקיבא. לדוגמה, אתה יכול להיות אדם פוסק הלכה, עיסוקך, כן, הוא בעצם כל הזמן בהלכה. אבל גם אתה יכול ללמוד קצת מתורת הסוד, כי תורת הסוד מסבירה לך את העומק של ההלכה. וגם ההפך, אם אתה חכם בתורת הסוד, אתה לומד את העומק של תורת, של תורת הסוד, אתה גם זקוק ללמוד מחכמי ההלכה מה לעשות בפועל יום יום. יוצא שעל ידי ספירת העומר כולם מקבלים מכולם וכולם נותנים לכולם, וזה בעצם השראת שכינה, וזה בעצם גילויו של אור השם בעולם, שכל הספירות הולכות ומתקהלות אחת בשנייה. ספירת הגבורה נותנת לכל הספירות, כמו שעושים חכמי הקבלה, וספירת הגבורה גם מקבלת מכל הספירות, כמו שעושים חכמי הפשט. רבני הסוד מקבלים מרבני הפשט, ורבני הפשט מקבלים מרבני הסוד. זה נכון גם בעם ישראל, שיש בעם ישראל המון המון גוונים, חרדים, ודתיים לאומיים, וחבניקים, וברסלברים, וכל מיני מה שנקרא תנועות שונות ומשונות, ובצורה שלמה, ובצורה האלוקית, אז התנועות לא רק שהן אינן סותרות זו את זו, אלא אדרבה, כולם מקבלים את כולם, וכולם בעצם גם נותנים לכולם, ואז העומר שהוא מאכל בהמה, הופך להיות ספיר, הופך להיות מאיר, ויש השראת שכינה. בעצם בערנו, בכמה דקות הללו, א', את ההבדל בין חכמי...